יחזקאל, פרק ל"ד. ויהי דבר אדוני אלי לאמור. בן אדם, הנבא על רועי ישראל, הנבא ואמרת להם, לרועים. כה אמר אדוני אלוהים, הוי רועי ישראל, אשר היו רועים אותם, הלא הצון יראו הרועים? את החלב תאכלו, ואת הצמר תלבשו, הבריאה תזבחו, הצון לא תראו. את הנחלות לא חיזקתם, ואת החולה לא ריפתם, ולנשברת לא חבשתם, ואת הנידחת לא השבותם, ואת העובדת לא ביקשתם, ובחוזקה רדיתם אותם ובפרך. ותפוצנה מבלי רועה, ותהיינה לאוכלה לכל חיית השדה, ותפוצנה. ישגו צוני בכל ההרים, ועל כל גבעה רמה, ועל כל פני הארץ נפוצו צוני, ואין דורש ואין מבקש. לכן רועים שמעו את דבר אדוני. חי אני נאום אדוני אלוהים, אם לא יען היות צוני לבז, ותהיינה צוני לאוכלה לכל חיית השדה מאין רועה. ולא דרשו רועי את צוני, ויראו הרועים אותם, ואת צוני לא ראו. לכן הרועים שמעו דבר אדוני. כה אמר אדוני אלוהים, הנני אל הרועים, ודרשתי את צוני מידם, והשבתי מרעות צון, ולא יראו עוד הרועים אותם. והצלתי צוני מפיהם, ולא תהיינה להם לאוכלה. כי כה אמר אדוני אלוהים, הנני אני, ודרשתי את צוני, וביקרתים. כבקרת רועה עדרו ביום היותו ותוך צונו נפרשות, כן אבקר את צוני, והצלתי את הם מכל המקומות אשר נפוצו שם ביום ענן וערפל. והוצאתי מן העמים, וקיבצתי מן הארצות, והביאותים אל אדמתם, וראיתים אל הרי ישראל באפיקים ובכל מושבי הארץ. במראה טוב אראה אותם, ובהרי מרום ישראל יהיה נביהם. שם תרבצנה בנווה טוב, ומראה שמן תיראנה אל הרי ישראל. אני אראה צוני, ואני ארביצם, נאום אדוני אלוהים. את העובדת אבקש, ואת הנידחת אשיב, ולנשברת אחבוש, ואת החולה אחזק. ואת השמנה ואת החזקה אשמיד, אראנה ומשפט. ואתנה צוני, כה אמר אדוני אלוהים, הנני שופט בין שה לשה, לאילים ולעתודים. המעט מכם המראה הטוב תראו, ויתר מראיכם תרמסו ברגליכם, ומשקה מים תשתו, ואת הנותרים ברגליכם תרפוסון, וצוני, מרמס רגליכם תראנה, ומרפס רגליכם תשתנה? לכן, כה אמר אדוני אלוהים עליהם, הנני אני, ושפטתי בין שה ויריה ובין שה רזה. יען, בצד ובחטף תהדופו, ובקרניכם תנגחו כל הנחלות, עד אשר הפיצותם אותנה אל החוצה. והושעתי לצוני, ולא תהיינה עוד לבז, ושפטתי בין שה לשה. והקימותי עליהם רועה אחד, וראה את הן, את עבדי דוד, הוא יראה אותם, והוא יהיה להן לרועה. ואני, אדוני, אהיה להם לאלוהים, ועבדי דוד נשיא בתוכם. אני, אדוני, דיברתי. וחרתי להם ברית שלום, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וישבו במדבר לבטח, וישנו ביערים. ונתתי אותם וסביבות גבעתי ברכה, והורדתי הגשם ביתו, גשמי ברכה יהיו. ונתן עץ השדה את פריו, והארץ תיתן יבולה, והיו על אדמתם לבטח, וידעו כי אני אדוני, בשברי את מוטות עולם, והצלתים מיד העובדים בהם. ולא יהיו עוד בז לגויים, וחיית הארץ לא תוכלם, וישבו לבטח, ואין מחריד. והקימותי להם מטה לשם,
ולא יהיו עוד אסופי רעב בארץ, ולא יישאו עוד כלימת הגויים. וידעו, כי אני אדוני אלוהיהם איתם, והמה עמי, בית ישראל, נאום אדוני אלוהים. ואתן צוני, צון מראיתי, אדם אתם, אני אלוהיכם, נאום אדוני אלוהים.